במשך ימים אחדים המדבר הזה היה לביתי. הצטרפתי לשבט אל הזזמה כדי להכיר את החברה הבדואית ולנסות להשתלב בתרבות החיים המרתקת שלהם. הכנסת אורחים היא הכלל הבסיסי ביותר בחברה הבדואית. בדואי אמיתי מוזמן בכל יום לארוחה שעורך חבר אחר מהשבט. בארוחות נוהגים הבדואים לשחוט כבשים, לכן כל בני השבט מגדלים צאן ועוסקים במרעה. בארבעת הימים שלי כאן נהניתי מהנוף המדברי, השקט והניתוק לצד הקושי של התנאים הפיזיים הירודים והחום הכבד. הכרתי קהילה מחבקת ואוהבת, שבטים שחיים לצידנו בארץ הזו, אך בוחרים להישאר מאחור, קרובים, רחוקים.